ארבע, שלוש להתקפה, שתי שניות, וזהו, חייב להעיף את הכדור, וקולע את זה לשלוש. פעם שנייה שכבר לא נתקעת בסוף שעון ה-24. שלוש שניות, שתי שניות, וזהו, מרחוק, מדויק לשלשה, פסק זמן. מי יודע כמה, מצליחים להביא גבוה מול נמוך, ומיילס משחרר יפה לדזהו. ניר חביבי רק לכדרר. קולונה עד עכשיו עם תצוגת שלשות מדהימה, הפעם דזהו מחטיא, אבל נכנס, מה זה נכנס? חייב לראות איזה משהו של גיא ריצ'ה. אני אומר לך, הוא מסתדר יופי עם אחד מהבריונים האלה. הוא נראה, הוא נראה לגמרי. דזהו עכשיו, זה בריון זה? זה בריון! 10 שניות מעכשיו, הנה וייס, בל, 6 שניות, ג'ונסון על בל, הנה החסימה של דזהו. כדור חולון. 14 נקודות, 7 ריבאונדים, איזה בחורה בליגה לקריסטיאן קנינגהם. אמרנו, שיחק בבלקנית, אבל בליגה נותן עוד קצת, וקריס ג'ונסון נותן תמיד עוד קצת, זו שלשה רביעית שלו כבר. נכניס את זה לדזהו, דזהו מוציא לפניני, בסוף שעון, גיא פניני. משנה אם ירימים שלושה. עכשיו דזהו, תראה אותו, כמו גב, תראה מה עושה פה מקסים דזהו. נסטרנקו לטיול על הקלוז, הנה נסטרנקו יוצא בטירוף, אבל לא שומר השיווי משקל, no look dry. ודזהו מראה דברים שהוא לא הראה בערך מאז הנפות על החיתוך, ובסוף לשלם. הוא כדור עכשיו, עכשיו חסין, מזעיק פסק זמן אם יהיה כאן סל, והסל הזה יבוא. על ידי גיא פניני, חיתוך נפלא, מסירה טובה מאוד של דזהו. גיא פניני משחקים האחד ליד השני, וגיא פניני בדרך כלל הוא זה שמוסר, הפעם הוא זה שנע ללא כדור. לא מהסס, ועוד פעם. רוגמן מתחת הסל, תיאור יפה. מקסים דזהו, יופי של מסירה, הפועל תל אביב לא שומרת בדקות האלה, וגם משחקת בבולגן מאוד. של הפועל תל אביב אין שחקן בצבע שמיירט ובכלל כל מגיע עכשיו לדזהו שעושה 5 נקודות רצופות מקסים דזהו אחלה שחקן בליגה הזאת בואו נראה איך מגיע משתחרר מזה כי בלעדיו היום לחולון אין שום סיכוי הנה עוד חטיפה של ים מדר שמוצא את דיבלר וחסימה גדולה עכשיו של מקסים דזהו הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל